חזרתם עלינו, ערב טוב לאלון שוורצר. ערב טוב. אם תרצו. אם תרצו, רוצים. טוב, מה הסיפור? חוק הלאום עומד להיות משודר ביום שלישי הבא, שידור ישיר מבגץ, ואתם מריחים מזימה. מה זה מזימה? זה אחד הרגעים הדרמטיים, אני חושב, לעתידה של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית ויהודית כמובן. השידור הישיר? לא השידור הישיר, עצם הדיון, עצם הדיון. אבל מה קורה? בגץ לא בכדי קבעו את הדיון יום לפני פיזור הכנסת. אנחנו הרי יודעים שאהרון ברק שעשה את המהפכה או ההפיכה החוקתית הראשונה, עשה את זה, את הפסק דין, שבוע לאחר רצח רבין, זיכרונו לברכה, כן? שכל השיח הציבורי היה במקום אחר. ועכשיו גם מאוד נעים ומאוד נוח לשופטי בגץ, שכל השיח הציבורי נע סביב האתגרים הפוליטיים, הכלכליים, הבריאותיים כמובן, ואף אחד לא מדבר על הדיון של חוק הלאום. עכשיו, עצם הדיון, כמובן אין להם סמכות בכלל לדון בחוק הלאום. אבל לא הופתענו, ידענו שהם הולכים לעשות את הדיון הזה. אחד ידענו, אבל אנחנו אחד, המטרה שלנו, אנחנו יצאנו אתמול למסע ציבורי. עכשיו, אני אתן טיפ לכל מי שהיה שואל אותי האם לעשות קמפיין בתקופה הזאת, הייתי אומר, לא, חבל לכם על הכסף, אף אחד לא ידבר ולא ישמע לכם. אבל שזה רגע כל כך מכונן וכל כך חשוב, אנחנו אמרנו, אם תרצו, אנחנו חייבים לעורר שיח ציבורי. והדבר הראשון, וזה הישג גדול, אנחנו שלחנו מכתב לנשיאת העליון, אומרים לה, את חייבת לשדר את השידור ישיר, שכל עם ישראל יראה מה, איך אתם בכלל מדברים על החוק והם הזה. והם הסכימו. והם הסכימו, וזה צעד ראשון. הצעד השני הוא באמת, אנחנו מקווים מאוד שנבחרי הציבור יבינו עוד פעם את מה שהם לא הבינו ב-95. כי מה קרה אז? אהרון ברק עשה את ההפיכה שלו, ופתאום אמר, יש חוקים רגילים ויש חוקי יסוד שהם מעמד של חוקה. ועל סמך החוקים האלה אנחנו יכולים לבטל חוקים. בא אסתר חיות ואומרת, בואו ניקח צעד קדימה. לא רק שהנבחרי ציבור האלה כביכול יקבעו, אלה, לא יקבעו איזה חוקים, כי אנחנו נפסול אותם. הם לא יקבעו גם את חוקי היסוד. כלומר, הם קורטים את הענק. רגע, רגע, כן, שנייה, מה הייתה תגובת חברי הכנסת לעצם ההחלטה של בגץ לדון? והאם הייתה תגובה מצד בית המחוקקים לגבי השפיטות של הסוגיה הזאת? התגובות הן לצערנו הרב לא מספיקות, כן? זה הרבה פעמים אמירות, ואמירות אנחנו לא מספיקים. נדבר על מה שהם הגישו לבית המשפט. לא, ברור, התגובה לא, הייתה תגובה של הכנסת, תגובה שבאמת אין לכם סמכות, וגם היועץ המשפטי לממשלה אמר שאין לבג"ץ סמכות לדון בזה, אבל זה לא מספיק. בעצם הפתרון, אנחנו תמיד מדברים על פתרונות נקודתיים, כן? התקדמנו, פסקת התגברות שזה חשוב, שינוי שיטת בחירת השופטים חשוב. בסוף הפתרון הוא חוק להפרדת הרשויות, כלומר, כל ההליך רגע, שמנים... לפני החוק, מכיוון שלבית המשפט העליון אין סמכות לדון בחוקי יסוד, למה הכנסת והממשלה אומרים להם, אין לכם סמכות, אנחנו לא נבוא לדיון, תעשו מה שאתם רוצים. לשם זה יגיע, כלומר, אני חושב שאם בג"ץ גם יתערב, כלומר, בסוף, בעצם הדיון כבר קורה, כן? בגלל זה גם דרש, אבל אם בג"ץ יחליט לשנות את חוק, שוב, אופייה הלאומי של מדינת ישראל, היהודי, הזהות שלנו, הבסיסית, אם הוא יחליט לשנות, יכול להיות שנגיע למצב שהכנסת לא מציית לבגץ, כמו שבגץ לא מציית לכנסת. מה הטיימינג, מה הטיימינג המסוים הזה מלמד אותך על הכיוון של בגץ? זה לא סתם ביום שלישי הבא, שאנחנו לקראת אולי פיזור אפשרי של הכנסת. לא, שבגץ בעצם, התאריך הזה נדחה בעבר, ולדעתי הוא נקבע בכוונה. כי מה? למה? כי ב-23 בעצם ידוע לנו שהכנסת ככל הנראה תתפזר אם לא יעבור התקציב, והם ידעו שכל השיח הציבורי באותו יום ויום לפני יהיה בכלל על הזירה הפוליטית ואנשים לא ידברו, כן, זה יהיה הכותרת, איך אנחנו אומרים לקרוא לזה, עמוד שישי למטה בישראל היום, ואף אחד לא ידבר על זה. ולא, זה הרי ישפיע לשנים. הבחירות הקרובות שהן חשובות, ואנחנו מקווים שמערכת המשפט תהיה על ראש הסדר הדברים, זה הכי חשוב. אבל אם הם יחליטו שחוקי יסוד, מי שקובע אותם הם אותם שופטים, ולא נבחרי הציבור, לא הצבעה שלנו, זה בעצם מהלך שישפיע לשנים קדימה על מדינת ישראל, ויכול להיות שזה תחילת הסוף אפילו של הדמוקרטיה. נסיים את האייטם לדעתי, אני חושב שיש לך איזה משהו דחוף לשאול? רציתי גם להעיר שפרופסור מני מאוטנר כתב מאמר בארץ שבו הוא אומר באופן ברור מאוד שבג"ץ עצמו צריך להגיד שהוא לא דן בזה בגלל חוסר שפיטות. כי הוא עושה את זה כי הוא פוחד שזה אחרי זה יגיע לפלסטינים ולערביי ישראל. אבל תודה רבה לך אלון, אם תרצו תודה רבה, תמשיכו לעקוב, אנחנו